So the last song that I would like to interpret is a beautiful song. It's just a song of hope. No matter what they do to us, we shall stand up with our head held high. And this song really epitomizes some of it. And this is how it goes. הידיים עוד לא בניתי כבר עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר עוד לא ציירתי פרח עוד לא גיליתי איך יוביל אותי הדרך ולאן אני הולך איי עוד לא אהבתי די רוח והשמש על פניי איי עוד לא אהבתי די ואם לא אם לא עכשיו עוד לא הקמתי עיר, עוד לא נתתי קרם על כל גבעות הגיר, עוד לא הכל עשיתי ממש במו ידיי, עוד לא הכל ניסיתי, עוד לא אהבתי די. איי, עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי, איי, עוד לא אהבתי די, ואם אגדים לו עכשיו עוד לא הקמתי שבט, עוד לא חיברתי שיר, עוד לא ירדתי שלג באמצע הקציר, אני עוד לא כתבתי את זיכרונותיי, עוד לא בניתי לי את בית חלומותיי. עוד לא אהבתי הרוח והשמש על פניי, עוד לא אהבתי די. אף על פי שאת ואת כל כך יפה ממך אני בורח כמו ממגפה עוד יש הרבה דברים שרציתי לעשות את בטח תשלחי לי גם בשנה הזאת עוד לא אהבתי די הרוח והשמש על פניי עוד לא אהבתי די ואם איתנו עכשיו אהמתי Ladies and gentlemen, thank you so much. It was a pleasure to sing for you.